מבקש החוכמה, או החכימין, אלו אנשים שמיצו את כל הפוטנציאל שהקדוש ברוך הוא נתן להם. זה נקרא חכם. גיבור זה מי שמיצה את כל הפוטנציאל הפיזי שלו. היום בבתי ספר אין צדק. גם אין אמת. בטח שאין חסד. אפילו הדין מעוות שם. למה? איך אפשר לעשות מבחנים ל-40 ילד בכיתה? הרי המבחן הוא זהה. וכולם מסכימים שהיכולות לא זהות. יש ילד שהוציא 60 והוא 120 בכיתה. ויש ילד שהוציא 100 ככה והוא 0. כי הילד שהוציא 100 יש לו מנת משכל נדירה. ובשבילו 100 זה הרבה פחות ממה שהוא מסוגל להוציא. ויש ילד שהוציא 60 וזה 10-20% יותר ממה שהוא מסוגל. אז מי החרוץ של הכיתה? אין צדק בצורת החינוך בימינו. האם לוקחים בחשבון קשיי קשב וריכוז? האם לוקחים בחשבון שכבה סוציו-אקונומית ממנה מגיע התלמיד? האם לוקחים בחשבון את היכולות הקוגניטיביות של הילד? מה פתאום? זה לא צדק. ביהדות חכם זה מי שמיצה את הפוטנציאל שלו. גיבור זה מי שמיצה את הפוטנציאל שלו. והשם נותן חוכמה למי שרוקן את המחסנית של החוכמה שהוא קיבל, ואין לו אפשרות נוספת. החזון איש, עליו השלום, ראה פעם שני תלמידים שלו עומדים ומדברים. הם ישבו ליד הבית שלו, למדו, עשו הפסקה, שעתיים למדו, עשו הפסקה. אז הם שואלים אותם, למה אתם לא לומדים? אז הוא, למדנו עכשיו שעתיים, קצת מנוחה. אז הוא אמר להם, ככה לא גדלים בתורה. מה זאת אומרת? אנחנו לא הולכים לשחק, אנחנו הולכים ללמוד עוד שעתיים. אבל הם לא. כששמים סיר על האש וכל שעה מורידים אותו, לא רק שהוא לא מתבשל, האוכל מתקלקל. הוא אמר להם ככה, זה רק החזון איש יכול להגיד. בשעתיים הראשונות, אתה מרגיש קושי עצום לשבת מול הספר. אתה רק רוצה לקום, שיסתיימו השעתיים שהתחייבתי ואני הולך. בשעתיים שאחרי זה, אתה מרגיש קצת ירידה בקושי. בשעתיים של אחרי זה, אתה מתחיל להרגיש תענוג שאתה לא מכיר, ובשעה השביעית אתה לא רוצה להפסיק ללמוד. כי אתה חווה עונג שבחיים לא הרגשת. זה מדעי. אתם יכולים לנסות את זה. בשעה השביעית? כן. 7 שעות ללמוד? רצוף. הפסקה שלו אחר? אין הפסקות. נעשה את זה אולי ביחד, בוא דבר. אה? נעשה את זה אולי ביחד פעם. בסדר? התחייבות. 7 שעות. זה לא רק שאתם תענוג, אתה לא רוצה להפסיק. עכשיו, למה כולנו נופלים? כי אנחנו בקושי בשעה הראשונה. אז איזה מחשבה נשארת לנו מהלימוד? קשה להתרכז כל כך הרבה. התורה נקנית בעמל. לא בשכל. לפום צער האגרה, כשאדם עמל בתורה, יאיב חכמתה לחכימין, ובלב כל חכם לב נתתי חוכמה. ואם השיטה הזאת נכונה, כדי שהמשיח יבוא ויביא איתו את שלמות הדעת, למבקשי הדעת אנחנו צריכים.